הכדור, מנסה לעבור, וגם מצליח, והגנה בפלייק! איזה שער גדול של בבה! אוקיי! שער גדול של הפורטוגלי, שמרים את הרשת של בונו, ושם את הכדור בפנים, מאיפה שיגר את הבומבה הזו, אדון בבה! מהלך יפה שם של דמבלה ודני אלבס, הכדור אל הרחבה ממפיס לביתת הקרב כמעט. זה היה יכול להיות סיום להתקפה עצומה. היו פה כמה עשרות מסירות, אני חושב, ברצף. בהתקפה הזאת, להתקפה כזאת מגיע הסיום מיוחד. כמעט חושב שניים, וויליאמס שוב עם הקבוצה המהירה שלו, אבל פה לא פחות מהיר. ואחד הוא של בטיס. האוהדות האלה, חביבי, אלה אוהדות. ומה עכשיו הוא עושה לדגל. ועכשיו השחטת רכוש. במעבר עם מוחיקה. עדיין קיני מכניס את הכדור מצוין! ואיזו הצלה גדולה של פדיה! מהלך פשוט גדול של גרנדה, מהלך פשוט גדול של קיני. אם הייתה קצת יותר עוצמה, כנראה שבדיה לא היה יכול לקחת את זה, אבל הוא נותן כאן הצלה גדולה, שואר של אלצ'ה. גם ככה כנראה שבדיה לא יכול לקחת את זה, אבל הוא עשה את זה. הצליח להגיע לכדור, הצלה מטורפת. איפה? כן, בצדק. ראית את אריאל לקחת את הכדור? כן, אריאל לא התבלבל קצת, חושב הוא שחקן. בוא נראה. את אריולה. יאללה, כמו איזה ילד, אתה יודע, שהצבנו אותו. תמימות. עכשיו רואים את המהלך הזה עם ויניסיוס שכובש! ויניסיוס כובש! למדריד מנצלת את הטעות הזו של מיורקה. בנזמה משאיר את הכדור לויניסיוס. וזה 1-0. למוליכה. ותראה את הקהל, תראה את הקהל, הריקוד הזה משגע את אוהדי מיורקה. בוא נראה, בוא נראה כאן. אתה מבין? עכשיו הוא יקבל כניסה. אף מגן לא אוהב שעושים לו את זה. וואו, יהיה פה אדום, צריך להיות פה אדום לפיקיר. בוודאי. אדום, אדום. אתה יודע מה, זה קצת הפקרות מצדו של פיקיר, האמת. יום, לא קצת, הרבה. עכשיו עם המפיץ, שים לב, הוא מוסר את הכדור. הנה, עכשיו אנחנו נראה את זה אולי, ושים לב עכשיו פה עם מוניין, שבא נותן לו איזה מכה קטנה, ראית? ביתה ומוניין. אתה יודע למה זה קרה? נראה שמוניין, אתה יודע, עשה לו איזה צביטה אולי בפנים, שהצגנה אותו.